טוב, אז אנחנו נתחיל. בואו נעשה כמה סיבובי שורשי כף היד לצד אחד ולצד השני. ליד השנייה, כאילו יש לנו בקבוק מים חמים ואנחנו מניחים אותה על הבטן, ואז מציירים מעגלים ממש קטנים לצד אחד ולצד השני. נשחרר כמו הגור, הנה המקור של הגור, ומסתכל אחורה ואז נפתח. עוד פעמיים כאלה. שאיפה, ידיים עולות לגובה הכתפיים, חושבות רחוק, שמאל מעל ימין. נשחרר, צד שני, איזושהי התארכות שבאה מהשכבות עד הקצוות, ימין מעל שמאל. נשחרר, יד שמאל עולה מעלה ונופלת, יד ימין עולה עד גובה הכתף, קצת משמנת את הכתף ומנסה לתפוס את האצבעות. אם היא תופסת טוב, אם היא לא תופסת גם טוב, אפשר לתפוס את החולצה, ורק נשב קצת, ננשום, נשחרר, יד ימין עולה לכיוון האוזן ונופלת, יד שמאל עולה עד גובה הכתף, מציירת מעגל. אם אפשר נשלב את האצבעות ונשחרר. אני אקריא שני משפטים מתוך היוגה סוטרה של פטנג'לי, שתי סוטרות. מחשבה נכונה מורכבת מקליטה ישירה, היקש ועדות. מחשבה מוטעית היא ידע שגוי שאינו מבוסס על צורת הדבר. אז עם זה רגע נשב. אפשר לשבת עם עיניים עצומות, אפשר לשבת עם עיניים פקוחות, מה שמתאים להיום. נרגיש רגע את עצמות הישיבה כבדות מטה, נרגיש את הכתפיים מעל האגן, נחפש רגע את האמצע, שהוא לא קדימה מדי ולא אחורה מדי, לא שמאלה מדי, לא ימינה מדי. אפשר לצייר קצת מעגלים אפילו כדי למצוא את האמצע הזה. כשמצאתן אותו, נסו להרגיש איך ההשתרשות כלפי מטה שולחת איזשהו הד שחוזר מעלה עד הקודקוד. גב כף היד יהיה במגע עם הגוף, הוא יכול להיות או על הברכיים או כף יד על כף יד והגודלים יחד. ורק נשב כמה דקות. Tejasvina vadhitamastu ma vidvishavahai. Shanti, Shanti, Shanti.
יוגה מודרה, נרפה את הגוף קדימה כמה שאפשר. נחזור חזרה לישיבה, נשכב על הגב ונבדוק איך הגוף מונח היום על המזרון. נבדוק איזה חלקים של הגוף במגע עם המזרון, איזה חלקים גבוהים מהמזרון. ואם יש מקום מסוים שהמבט שלנו רוצה להישלח אליו או להתעכב בו, ונתעכב עם המבט שלנו במקום הזה. אפשר לנשום אליו קצת. אם יש עוד מקום שזקוק לתשומת לב, אז נשלח את תשומת הלב אליו. וכשאפשר נרפה את הגוף מטה. ניכנע לכוח הכובד. נחזיר תזוזה לכפות הרגליים, לכפות הידיים, לפנים. נעמיד את כפות הרגליים על המזרון ברוחב האגן, ונניח את הידיים על הבטן קצת מתחת לטבור. ונסו רק לבדוק מה קורה. בלי לנסות לשלוט, באמת רק להתבונן. מה קורה בבטן בזמן הכנסת האוויר? מה קורה בבטן בזמן הוצאת האוויר? נסו לשים לב למגע של כפות הידיים עם הבטן. ולאט לאט נסו לשים לב גם לרגעים האלה שבין לבין. במיוחד לרגע הזה שבסוף הוצאת האוויר לפני הכנסת האוויר הבאה. נניח את הידיים על הצלעות, כל יד על הצלע שבצד שלה, ונשים לב לתנועה של הנשימה. נבדוק אם הצלעות רוצות היום להיפרס לצדדים עם השאיפה ולהתכנס פנימה עם הנשיפה, או דווקא לעלות כלפי מעלה עם השאיפה ועם הנשיפה לשקוע מטה לכיוון המזרון. ואולי הן רוצות לעשות קצת משתי התנועות האלה. באמת נתבונן. שוב אפשר לשים לב למגע של כפות הידיים על הצלעות. וננסה לשים לב לרגע הזה שבסוף הוצאת האוויר, לפני הכנסת האוויר הבאה. נניח ידיים כבדות על בית החזה, יחסית קרוב לגרון, די גבוה על בית החזה. ונשים לב לתנועה של בית החזה. מה קורה בזמן הכנסת האוויר? מה קורה בזמן הוצאת האוויר? ומה קורה ברגעים שבין לבין.
נשחרר את הידיים לצידי האגן וננסה לנשום קצת לאורך עמוד השדרה. נתחיל בבטן, נמלא את הצלעות, נמלא את בית החזה, אולי גם את הראש וקצת מעבר לו, ובנשיפה נחזור מטה. נרוקן את בית החזה, נרוקן את הצלעות, נרוקן את הבטן. שימו לב שאתן נשארות בטווח של הנשימה הנינוחה ולא מגיעות לתחושה של מחנק. ואם אפשר, תנו תשומת לב גם לרגעים האלה שבין לבין. לרגע הזה שבסוף הוצאת האוויר, לפני הכנסת האוויר הבאה, ואולי גם לרגע הזה שבסוף הכנסת האוויר, לפני שהאוויר שוב יוצא. חזרה לנשימה הטבעית. נתגלגל אל צד ימין. נניח את יד ימין כמו כרית מתחת לראש. ויד שמאל יכולה לסגור את נחיר ימין אם האף לא סתום. אם האף סתום רק נדמיין שאנחנו סוגרות את נחיר ימין. אם אפשר, זרת וקמיצה סוגרות את הנחיר הימני. אז כשאנחנו שוכבות על צד ימין, בעצם כל הצד הימני נסגר, ולכן אנחנו גם סוגרות את הנחיר הימני. ולעומת הסגירה הזאת של צד ימין, צד שמאל פרוס ופתוח. דרך נחיר שמאל ננשום לאורך כל הצד השמאלי של הגוף. גם כאן אפשר לשים לב לעצירות הנשימה, לרגעים האלה שבין לבין, לשהות קצת בסוף הוצאת האוויר לפני הכנסת האוויר. ואולי גם בסוף הכנסת האוויר לפני הוצאת האוויר. נשחרר את היד, ננשום דרך שני הנחיריים ונבדוק אם יש הבדל בין צד ימין לצד שמאל, בין נחיר ימין לנחיר שמאל, ואיזה מהנחיריים מרגיש יותר פתוח, זה שנשמנו דרכו או דווקא זה שסגרנו. נתגלגל אל צד שמאל, נרגיש צד שמאל סגור עכשיו. אם אפשר, נסגור את צד שמאל עם הזרת והקמיצה. יד שמאל כמו כרית מתחת לראש, יד ימין סוגרת את הנחיר השמאלי אם אפשר. ושוב התחושה הזאת של הצד השמאלי הסגור ולעומתו הצד הימני הפתוח והפרוס. דרך צד ימין ננשום לאורך כל הצד הימני של הגוף. שאיפה במעלה הצד הימני, נשיפה במורד.
אפשר לשים לב לרגעים האלה שבין לבין, בייחוד לרגע הזה שבסוף הוצאת האוויר, לפני הכנסת האוויר. בסוף הנשיפה נשחרר את היד, ננשום דרך שני הנחיריים, נסו לבדוק אם התחושה עכשיו בין הנחיריים שווה או שיש איזשהו הבדל בין צד ימין לצד שמאל. ואנחנו נעשה עוד נשימה אחת. אפשר לבחור אם להמשיך לשכב או לשבת. אנחנו ננשום את האנולומה וילומה, שזה אומר שאיפה הדרגתית במעלה עמוד השדרה, נשיפה רצופה במורד. אחר כך נחליף, ניקח שאיפה רצופה, נשיפה הדרגתית. שוב, מאוד חשוב שלא נגיע לתחושה של מחנק, ושננשום קצת פחות מהמקסימום. אז אם אנחנו יושבות, נרגיש את עצמות הישיבה כבדות על המזרון, נשתרש עם כפות הידיים אל הירכיים. אם אנחנו שוכבות, אז כפות הרגליים ברוחב האגן. ורגע נחוש את הטווח הזה שבין האגן והקודקוד. ננשום לאורכו 2-3 נשימות טבעיות. אפשר לראות את זה כמו בקשת רשות. להתחיל לשחק עם הנשימה, לבדוק אם הוא מוכנה, לבדוק אם אתן מוכנות. וכשאפשר נתחיל בשאיפה הדרגתית במעלה עמוד השדרה, נשיפה רצופה במורד. בסוף הנשיפה ניקח שאיפה רצופה ונשיפה הדרגתית. שאיפה רצופה במעלה עמוד השדרה, נשיפה הדרגתית במורד. בסוף הנשיפה נחזור לנשימה טבעית. נשחרר את הרגליים. ונעשה דבר אחרון לפני שנסיים את החלק הזה. דרך הצעד נתגלגל אל הישיבה ואל עמידת השש. אם אנחנו בישיבה אז פשוט נתגלגל אל עמידת השש, אל החתול.
ידיים ברוחב הכתפיים קצת לפני הכתפיים, לא כל כך קרוב לברכיים אלא קצת במרחק. ברכיים ברוחב האגן, גב כף הרגל מונח על המזרון, וחפשו את הגב הארוך. לא נגיע להקשתה כי כבר קיימת הקשתה בגב. כאן אנחנו ניקח שאיפה, נמלא לאורך עמוד השדרה, ועם הנשיפה גב כף הרגל משתרש מטה, הירכיים חושבות אחת אל השנייה, כפות הידיים משתרשות, וננסה לקמר את הגב באופן שווה, שגם הגב התחתון וגם הגב העליון מתקמרים באותה מידה. עם השאיפה נאריך חזרה. רק את זה עוד פעמיים. אחרי שעשינו 3 חתולים, נשים לב שאנחנו מניחות את כפות הידיים באופן חכם על המזרון, נהפוך את הבעונות, ומתוך ההשתרשות מטה, האגן חושב אחורה ולמעלה, נעלה אל הכלב. אפשר להישאר עם ברכיים כפופות, הקרסוליים רוצים להיות כמה שיותר רפואיים, הגב שלנו רוצה להיות ארוך, וננסה להרגיש את הערקה אל האדמה. לסתות רפויות, בתי שכי עמוקים, שכמות רחבות. לאט נחזיר את הברכיים חזרה אל המזרון, ונעשה את כל זה עוד פעמיים. 3 חתולים וכלב, בקצב שלכם. מי שסיימה יכולה לנוח בעובר, מי שעוד לא סיימה שתיקח את הזמן. אפשר להניח את גב כף היד על המזרון. ואחרי שנחנו קצת בעובר נחזור לשבת.
ואת הסרטון הבא אני אמשיך או אתחיל מברכות שמש לתוך תנוחות. אז תודה רבה.